הטיפ של היום הוא לא פחות ממשנה חיים, כי הוא בעצם משנה לנו את כל החוויה שקשורה בהשחלה של חוט אל המחט. אז הטריק שאני הולכת להדגים, למדתי מאמא שלי, היא ראתה אותו באיזשהו ערוץ טיק טוק או אינסטגרם, היא לא ידעה להגיד לי איזה, אבל אני התאהבתי בו, וכמובן שלימדתי אותו בשיעורים פרטיים שאני עושה בזום. ושבוע שעבר כשלימדתי את אחת התלמידות שלי איך להשחיל את החוט בצורה מאוד מאוד קלה אל המחט, היא אמרה לי שזה בהחלט טיפ חובה לחלוק עם כולם. אז זה מה שאנחנו נעשה בסרטון הזה. הטריק עובד גם עם מחט עבה מן הסתם וחוט עבה, ומחט דקה וחוט דק. במקרה הזה אני אדגים עם חוט תפירה. אז כל מה שצריך לעשות זה הדבר הבא. אז אני לוקחת חתיכת נייר, מקפלת אותה לחצי וממש מבצעת הידוק של אזור הקיפול. ועכשיו אני חותכת מלבן. מלבן קטן. אחרי שחתכתי את המלבן, אני רוצה לחתוך את המלבן למשולש. אז אני מתחילה את החיתוך מהאזור של הקיפול, בפינה של הקיפול, ועולה עם החיתוך כלפי מעלה לאזור הפתוח באזור של הצד השני של הקיפול. אני רוצה שהאזור של הצר יותר של החיתוך ייכנס לי אל הקוף של המחט שאני רוצה להשחיל אליה חוט. אז אני ממליצה לא להתחיל ממש עם קצה, כי הקצה יכול להתקפל ובעצם לא לעזור לנו להשחיל את המחט. אני פחות או יותר מסתכלת על האורך של הקוף שאני צריכה להיכנס אליו, וזה פחות או יותר השפיץ שאני משאירה, וחותכת כלפי מעלה, כי אני רוצה שיהיה לי נוח להחזיק עם היד. אז לפני שאני מבצעת את פעולת ההשחלה, אני רק רוצה לוודא שהקצה שהשארתי אכן נכנס אל הקוף של המסרגה ללא מאבקים ובקלות, בלי שאני אצטרך לאמץ את העיניים. אז עכשיו אחרי שנוצר לי איזשהו מטוס קטן, אני לוקחת את החוט שאני רוצה להשחיל. אז אני מדגימה עם חוט תפירה, כי באמת הוא המאתגר ביותר להרבה מאיתנו, עם אין תאורה טובה, משקפיים לא באזור, מכל סיבה שהיא. מה שאני עושה, אני לוקחת את חוט התפירה ומכניסה אותו פנימה אל תוך חתיכת הנייר שקיפלתי, ואני מצמידה את החוט ממש אל אזור הקיפול התחתון, בצורה כזו. עכשיו אני מושכת קצת את החוט אחורה, כדי להשאיר רק קצה קטן ממנו באזור הצר. ואני לוקחת את המחט, ואני מזכירה לא להשאיר פה קצה שהוא חד, כי זה יאתגר אתכן בהשחלה. ועכשיו אני פשוט את הקצה הצר משחילה אל תוך הקוף, ואני יכולה לראות שהחוט יצא מהצד השני. אז רק לשים לב שהאורך של החלק הקצר הוא בערך לפחות חצי סנטימטר, ייכנס ממנו לפחות חצי סנטימטר אחרי ההשחלה של הנייר אל המחט. עכשיו אני יכולה למשוך קצת את החוט כדי לוודא שהוא לא יברח לי. אני מחזיקה את החוט עם המחט הקטנטונת, ואני מושכת שמאלה את הנייר, והשחלתי בקלות את החוט אל המחט הקטנטנה. אז אני מקווה שהטיפ הזה יקל עליכן, יעזור לכן להשחיל חוטים הרבה יותר מהר והרבה יותר בקלות, וכמובן שהטריק הזה עובד גם עם השחלה של חוטים עבים ביחס לגודל קוף המחט. אז אני מקווה שהטיפ הזה יקל עלייך משמעותית בתהליך השחלת החוט אל המחט. שתפי אותי בתגובות אם הטיפ הזה עזר לך, אם הוא היה חדש עבורך, או אם את מכירה אותו כבר הרבה זמן, אני נחשפתי אליו רק לאחרונה. אז שיהיה הרבה בהצלחה וסריגה מהנה.